מה? תספרי לי, כשהיית ילדה, מה... איך לקחת תרופות כשהיית ילדה? לא, הייתי לא ככה. הייתי אומרת לאימא שלי שאני יכולה לקחת רק כשאני לבד. ומה היא שאני אמרה? יודעת. היא האמינה לי, תמיד האמינו לי, כן? אז הייתי לוקחת ואני זורקת את זה, את הכדורים. ועכשיו מה? עכשיו, לא אגיד מה עכשיו. עכשיו אני לא אגיד מה אני עושה. בת כמה היית? כל הגילים, אני לא זוכרת. התחלתי לבלוע רק כשנסענו לניג'ר. מי לימד אותך? הייתי חייבת אז לבלוע את הכדורים. עד אז לא לקחתי תרופות. או שאימא שלי הייתה מסדרת משהו. לא ידעתי לבלוע. עכשיו את יודעת? עכשיו אני בולעת. אז תראי לי. אחרי שחזרנו, לא, בניג'ר התחלתי. רק בניג'ר למדתי לבלוע. כי אז פחדתי שתהיה לי, שאני אהיה חולה. גם אנחנו למדנו לבלוע לקראת ניג'ר. כן. כן.